Et maintenant, en avant-première, Naftali Bennett va vous parler en français. Joyeux Hanouka, joyeux Hanouka à tout le peuple d'Israël. Joyeux Hanouka au peuple d'Israël. Au peuple d'Israël. Joyeux. Je vais te faire un Shalosh Arba. Alors, regarde. Joyeux Hanouka au peuple d'Israël. Il y a fait. Je vous aime, mes frères de France. Je vous aime de France. Je vous aime, mes frères de France. כן, מצוין. פרנס. דה פרנס. פרנס. זה בסדר. שבוזה מפר... רגע. שבוזם? שבוזם מפרר דה פרנס. יועד, אני ממש שמח. ממש שמח. זה... אתה יודע, אני זוכר את הפעם הראשונה ש... אני זוכר את הפעם הראשונה שבאתי אליך ל... למשרדים בירושלים, בתלפיות, נכון? נכון, נכון. לא ידעת מי אני, באתי, התיישבתי ונהייתה כימיה ופשוט לשם שמיים. עשית את זה לא כי בגלל הפרצוף הכל כך יפה שלי, אלא כי האמנת שאנחנו עושים דבר טוב לעם ישראל. הרגשתי שאתה תצליח, אז האמנתי בך מה... קודם כל תודה על זה. ואני ממש שמח שאתה נכנס לקלחת ו... יש לך המון מה לתרום, ואני רוצה לראות אותך לצידי בכנסת. אני בטוח שתוכל לעזור גם לעלייה מצרפת. אנחנו בתקופה מאוד מיוחדת שיהודי צרפת מחפשים את הכיוון. צריכים שהם יבואו לארץ ישראל, למדינת ישראל, לבית שלהם, זה הבית שלהם. אתה המרכזי בעניין הזה. ובהסברה אתה חושב שיש מה לעשות מול הצרפתים? אתה יודע לעשות את זה? אני רק מתעסק בזה. יופי, יופי. המצב בכלל באירופה מהרבה מאוד סיבות. מצב קשה מאוד, צרפת מצב מאוד, ויופי. גם שם אני רוצה זה. אז בהצלחה. אז נשים ביחד. בעזרת השם, באמת. יופי, יופי. תודה.